שלום טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדונו אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום, וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני אברך את עמו ישראל בשלום. התגדל והתקדש שמי רבה בעלמה דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח מוקני ויקרב משיחי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרים ואמרו אמן. יהי
שמי רבא מברך לעולם ולעולמי הומיה התברר והשתדר והתפרר התרומה והתנפק והתעדר והתעלה והתעלה לשמי וקודשה ברכו לילה ממקום ברכתה ושירתה תשברתה ונחמתה דן איראן ואלמדים הוא אמן התקבל צלותו ובאותו לכל בית ישראל קדם אבוהו ובשמיה ואמרו אמן יהי שלמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום ממרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן נעשה עכשיו תפילה לשלום עם ישראל בכל מקום שהוא, לשלומם של אנשי הביטחון, כוחות הביטחון שעושים לילות כימים להגן ולשמור ולהיות שליחים של בורא עולם, עם השם לא ישמור אם ישר ז'קת שומר, ונקבל על עצמנו אור מלכות שמיים. מה ישראל? Adoring the Lord. אל ינום שומרך
Okay.